צופים יקרים, עם ישראל נמצא במערכה מאוד מאוד קשה בדרום. למעלה משבוע ימים חיילי צבא הגנה לישראל עזבו בתים, עזבו משפחות, עזבו מקומות עבודה וירדו אל השטח אי שם בדרום. ערוץ הידברות, בשיתוף איתכם, צופים יקרים, יורד אל הדרום, אל החיילים בשטח, על מנת לתת להם שי מפנק, שיש בו מי שמפו, דורדורנט, ממתקים, דוחן נגד יתושים, כל דבר שיכול להנעים את זמנו של חייל בשטח. הידברות עושה את זה על מנת לתת לחיילים את הרגשה שהם לא לבד. עם ישראל אוהב אותם, עומד מאחוריהם ומייחל לחזרתם בשלום. מתפלל לשלומם ומי ייתן שילכו לשלום ויחזרו לשלום. מחמם את הלב, באמת מחמם את הלב. צופי הידברות העיקרים, כולנו מתאחדים, מתפללים ונרתמים למען חיילי צה"ל ותושבי הדרום. בואו וקחו חלק בתרומת ערכה אחת למען חיילינו היקרים בחזית. חייגו עכשיו 073-222-1222 073-222-1222